לשאול שאלה, כבר אם אדם עוסק הרבה שנים באיזה תחום, צריך איזשהו סימן שזה בכלל הדרך שלך. אתה כל כך הרבה שנים, אתה אומר חוקר את העניינים, ולא רואה שום סימן ברכה. אולי זה לא תחום שלך בכלל. מי אומר שכולם צריכים להיות דתיים? מי אומר שכולם צריכים לשבת ללמוד, לא יודע, דת? הרב קוק אומר דוגמה שרק אחוז מסוים, לא יודע, 10% צריכים להיות דתיים ממש. כל השאר צריכים פשוט לעבוד. ואיך יודעים? צריך לראות איפה שאתה הכי אוהב. מה שאתה הכי אוהב לעשות בחיים, זה התחום שלך. אם אתה לא הגעת למשהו ממשי, אולי זה פשוט לא תחום שלך. אם אתה כל כך נפגעת ממה ששמעת, שאני צעקתי על הבחור הזה, לא נראה לי שהבחור הזה בכלל יתפעל. ואתה כן התפעלת. השאלה שלי, אני אומר שזה בכלל תחום שלך. אולי רצית להיות משהו אחר לגמרי. זה יכול להיות. אתה יודע את זה. השליח הראשון, החשוב, משה רבנו, הוא לא רוצה להיות שליח. לא רוצה. הוא התווכח עם הקדוש ברוך הוא, הוא אומר, לא, אני לא אלך. עזוב אותי. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אתה צריך ללכת. מה זה הולך? אומר, מי שנכנס לדברים האלה, זה לא שאתה רוצה, ממש לא. אתה מכיר אותי, מה, אני רציתי להיות שליח? לא. אני רציתי להיות דתי בכלל, ודאי לא. ככה קרה לי. לפני חודש, שנה, אני רציתי להוריד את הכיפה בכלל. משום מה, ביטלו לי את הקצבה, אז אני הבנתי שהפרנסה היחידה שאני יכול להמציא להיות שנורר, אבל כאילו צריך להיות הוגן. אמרתי, צריך לחשוב פעם שנייה, אולי באמת יש משהו בדת. ובאמת מצאתי משהו שכאילו אפשר להמשיך. אם זה אומר שאני רציתי, לא. נכון, אחת הסיבות אולי הראשונות שחזרתי בתשובה, כי ההורים של האמא שלי נרצחו בשואה, והם היו אנשים דתיים. אני אמרתי, יש לי איזשהו חוב משפחתי, להיכנס לזה. ואולי בזכות זה אני באמת עושה משהו, או שלא עושה. שאולי זה תחום שלך באמת, זה באמת מה שאתה אוהב לעשות, מה שאתה אוהב לעשות זה מה שהשם באמת אומר לך. שוב פעם, כל מה שדתיים ממציאים, לא רובם זה שטויות. רבי נחמן דווקא אחד שהגיע למדרגות גבוהות ביותר, והגיע לארץ ישראל וחזר. זו התורה הראשונה שלו, זו תורת החן, זה קשור לפרשה שלנו, ויסחנה. כל עניין של עבודת השם זה בחן, בכיף, באהבה. הנה האהבה, אי אפשר להגיד לשום דבר. רק בתחום שאתה באמת אוהב, שם אתה יכול להצליח. ואני בכלל לא בטוח שזה תחום שלך. אני אמרתי לך שהתמונה שלך בוואטסאפ הוא שטותי. מה זה אומר? אני זה לא אני. אני זה לא אני. זה כמו ילד קטן. אני זה לא אני. אני כשהייתי ילד, היו שואלים אותי, מה השם שלך? הייתי אומר, ניקטו. קחתי בעזבות, ניקטו. זה ילדות. מתקדמת. וזה אתה. אתה הרב למעלה שלו. למה זה פרופיל שלך? כי זה ילדות. קטנות. אחים. משהו, אולי אתה בכלל, לא יודע, נגנב גדולה, לא יודע מה אתה עושה בחיים, כאילו, איזה פרנסה יש לך והכל. אולי זה לא תחום. לא יודע.
אחד מהסימנים הפשוטים זה התחדשות. התחדשות זה גם הולדה, סוג של הולדה. זאת אומרת שאתה מחדש דברים. זה גם סימן שאתה עוסק בדברים שלך. זה לא משנה מה שכולם אומרים. בסדר, יגיע זמן, אנשים יבינו. אבל זה לא משנה. אין לך משהו מתחדש. זה סיפור של אח שלי. הוא הכניס לדעת יותר מדי. הפסיד את הפרנסה שלו, הפסיד את העסק שלו. הוא לא הצליח כלום. ועד היום הוא עדיין כאילו מנסה להבין מה כתוב בתניא, או בכתבי חב"ד. הוא לא מבין, כאילו, אין לו את החוש הזה. כדי לעסוק באיזשהו תחום צריך להיות חוש. זה לא רק ידע, זה לא רק טרנספורמציה. צריך להיות פשוט חוש, צריך להיות מוכשר על זה. כל השיחות שלנו, אני לא שמעתי ממך שום מילה אחת מתחדשת. לא שמעתי מילה אחת מעניינת. כל הדיבורים שלך סתמים לגמרי, אתה לא מדבר מתוך הלב. זאת אומרת שאתה לא מדבר מתוך הלב, אתה מדבר מתוך השכל הרציונלי, מתוך איך זה נקרא, מתוך הרובוט שלך. אתה רובוט, אתה לא בן אדם. זה בעיה. יש עוד משהו. שמעתי מישהו על שירים. כל השירים זה עליות וירידות. הם או שונאים אחד את השני, או בורחים אחד את השני, או אוהבים את אחד את השני. וזה ככה זה הרגש. הרגש הוא תמיד כזה. עולה וירד, עולה וירד. כשאני ראיתי אין לי לא שנאה, לא אהבה לגברת שלי, זה היה סימן שאני צריך להתגרש. הכל סתמי. כמה יש שנאה, כמה שנאה היה לי ליהדות, כמה שנאה היה לי לרבא, איזה שיחות אני הייתי אומר לפני שנה. היום אני מדבר משהו אחר. זה עלייה וירידה כל הזמן, או שאני אוהב או שאני שונא. אבל זה גוף האומר שאני באמת שם. שוב פעם, כל הרע שלך על הכעס שלי. שוב פעם, כעס זה טבע אנושי. וזהו, לא צריך לחסום את הטבע האנושי. אין שום בעיה בכעס, אין שום בעיה בביטוי כעס. בסדר, כל זמן שבוא נאמר שלא הורגים אחד את השני, הכל בסדר, זה הכל תקין. כל מי שחושב אחרת, זה פשוט רובוט. נכון? בתוך הרובוט, בתוך שחינכו אותך להיות רובוט, לחסום את הרגשים שלך, אתה לא מבין שעל ידי זה שאתה מפתח גם את השנאה, על ידי זה יהיה לך גם אהבה. פשוט ככה ההשתלשלות, דבר ראשון מתגלה גבורה ודין ושנאה, אחר כך מתגלה גם אהבה. מי שלא רוצה לבטא את השנאה, אף פעם לא יגיע לאהבה. נכון, יש על זה כל מיני ספרים של יהודים בימי ביניים, בעיקר הם כתבו את זה בעקבות הנוצרים. כל הרעיונות שלהם זה נוצרי. יותר מזה, הנוצרות הזאת, הנוצרות הביניים, זה לא הישוע עצמה. הישוע עצמה בעצמו היה יהודי מעניין מאוד. לכן יש אוונגליסטים שהם דווקא מאוד אוהבים את ארץ ישראל, הם דואגים לציונות. לכן הנוצרות של היום זה גם זיוף. זה זיוף על זיוף. ששוב, הנוצרי עצמו היה כנראה איש גדול מאוד, הוא באמת היה גדול מאוד, הוא היה יהודי שורשי, ייתכן שהוא היה באמת משלשלת של דוד המלך, ככה כתוב בהתחלה של אבנגליון,
שוב פעם, יש לו דרשות מאוד מעניינות במגליון, אתה קצת תסתכל. וזה מה שהפכו מזה את הדת שנקרא היום נצרות, זה משהו אחר לגמרי, סתם, זה לקחו כל מיני רעיונות פילוסופיים של יוונים, ועוד כאילו מקורות. זה גם צריך לחקור את זה, מה זה הדת היהודית הנוצרית הקדומה, והדת הנוצרית המתקדמת, והיום זה לא אותו דבר. שוב פעם, איך קוראים לו? מניטו, זה אחד גם מקורות מאוד מעניינים, בן אדם מאוד מעניין, יש לו גם ספרים, יש לו גם סרטונים ביוטיוב. הוא מדבר, הוא ספרדי, שהוא מדבר על יהדות אירופה, הוא אומר, זה נצרות. ככה הוא אומר בפשטות, כל היהדות האירופאית זה פשוט נצרות. זה שאתה בעצם, מה אתה? ספרדי. איך אתה הגעת לנצרות היהודית? למה הגעת לנצרות היהודית? ושוב פעם, הדת שלנו זה חצי נצרות, או 90% נצרות. בחסידות יש גם הרבה נצרות. כן? גם את זה צריך להבין, ואיך ומה הכוונה שלה. אבל שוב פעם, לא בטוח שבכלל זה התחום שלך. לא עליהם, אתה מדבר, דיבורים סתמים מאוד. שום דבר מעניין לא קיבלתי ממך חוץ לכסף.